amor. Dan, Dan, tu Leo viste cadeau. Ah!
אח שכוני, זה הבגדים של הצליטה. לקחתי מהאלה, מה, הגיעו לי. מה? לקחתי שטח אחר. אין לי רדיו. אפשר לבדוק, אתם עשיתם הזמנה, אתם לא מתעשבים. לא, אתה התבלבלת, איפה עשיתי? מה שתבלבל? התבלבלת. 99. התבלבלת, אתה תחזיר. צריך להביא לו. זה מה שעשיתי, לא מהאוטו הזה. זה, למה עשיתי אותה? אבל הוא נביא לי בסקית הזאת. לא, הוא טעה, טעה בסקית. רגע, 99 שזה שלהם. לא, 99 שחקן, שהוא כבר גמורים כל יותר. לא נגעתי. כל אלו זה לא שייך לכם? זה עכשיו הבאת לי אותם. שלא עזבו, הנה. תעלה, תעלה, תעלה. 77 אני זה, יכול לקחת לו. כן, הכל, הכל. זה מה שהזמנו. אלה שעזבו. רגע, אלו אתה לא צריך? לא, זה מה שהבאת לי. אמרתי לך, עזבו, קח אותם. ראיתי אותו, אני אגן שם, אני מתי אגן. למה שתי נשחקים נכנסים לרחבה, למה? למה הם לא לוחצים? יהודה, חייב לעשות חילופים, זה משחק שני שלהם בארבע ימים. תן לו, תן לו, טוב.
Kanes!
והם, מי שבתקופה טובה, לא אכפת להם, לא מוכנים להריב אותו. בתקופה טובה, לא אכפת להם. עבודה קשה, אני יודע על עבודה קשה, תגיד לי דברים שאני לא יודע, לא יודע. זה לא עוזר, זה לא כזה, זה חלה קצת, אבל זה לא נותן מוטיבציה משהו. הנה עובדה, לא עזר. שמעתי דברים אחרים, אמא שלך סיפרה לי שזה... בסדר, אמא שלי ממציאה דגל. אמא שלך סיפרת עליה, לא? כן, שתהיה מבסוט. אה, בשביל לרצות אותה אמרת לה, אולי בסדר. אתה רוצה למטה למפגש ו... זה אני שילמתי את המפגש הזה. אה, אתה שילמת? אל סיגרו, אל סיגרו. לא בטח. קטון קטון. מה זה נפקע? ספור את הולכים? למה? עמי, תלו. חצי ראש. לא, הוא שוכר אותי חינם, בגלל זה אני אכל. אה, רנטי. אתה מדבר שספר גם אותי? כן. תומד! אבו. אוקיי. אוקיי.
קורס עכשיו. פס, פס, תן לו חזרה. עוד פעם שני. בוא, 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 איתן, איתן, בוא קבל. בוא, בוא, בוא. אבוקסיס, בוא לקר. לך, לך, איתן, לך. איתן חוזר, תרוץ לפחות. איתן חוזר, איתן. אמר לי שהוא עבר לתקוע מי שחקים על הקו? אה? על הקו? לא, הוא דיבר איתי. מה, כחול? נשאר. לא, אתה לבן. לא יודע, הוא ביקש סף. נראה לי את הלבן, באיזה סף הם משחקים על הלבן, לא? בוא, תבל ולעובדים. למה איזה מספר? כאן תרבה, או מתן. זה לידור, לא לבן. אה? זה לידור, לא לבן. בואי, אתה. בואי, אתה מתכון ניבול הכדור, אתה תקפו אותו בסך הבא. לך, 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 עבור גם אותו. אתה באופסייד. צבא. בואו, בואו. מישהו שיעבור? תעצור. מי בא, מי בא? רגע. לא, אין לו למי למצוא. על הקו, על הקו!
אני פה במשחק של נערים א', איפה אתה? במגרש, במשחק של נערים א', איפה אתה? אתה שם ברבע שעה הקרובה? טוב, אני אעבור אליך. יופי, אושר. ביי. בראבו, בראבו, אושר. טוב, טוב, אושר, טוב, טוב. איתן, תפתח, איתן. בוא, איתן, בוא, קבל. תן לו, תן לו. לך, לך, לך. יאללה, יאללה, בום! למדרגות, למדרגות. לך פנימה, רון, לך, לך! מי זה יצחק? איפה יצחק? גם קבוצת בנות. אורן, 77, אורן! אתה יודע מה אומרים באמרית? מה? צריך להביא לו בשבת מה יתחדש, אין לנו. בוא, תביא את זה. אבל דיברת מה... יאללה, מצא הבת. שמתי. כן. מה עושה רק בלגן? הבאת להתעסק איתה לא מכונה. חמור ביותר שהוא לוקח בלי לשאול את אבא שלו. חמור שהוא מוציא את הרגע בלי לשאול את אבא שלו. איך הוא הוציא למה? אתה לא תהיו אצלו? אתה אמרת לו את זה. לא שאל אותך? אתה גם עשית לו את המחתכות. עוד מעט מוציא ראשון, אתה צריך לבקש ממנו את האוטו. טוב, רון, טוב, טוב, רון! פס! מצוין, רון! טוב, רון, טוב! כנס פנימה עכשיו, כנס! תן אותו, תן אותו. תן לרון! הנה רון! טוב! לא נורא, רון, רון, סובב, רון! הלאה, אשקלון, הלאה!
רון, מרוויח את זה, מרוויח רון, הלאה, הלאה. הלאה, יופי שימי. Thank you.
ארבע דקות, אין לנו איך לעשות קידוש, אתה גם כן. בוא, בוא, רון, רון, בוא לפה! אמין! רון, כנס, רון! בוא, בוא, רותם! אה, רותם! לוקח, רון, לוקח! כן, כן. צריך לתת שקט. בסדר, אין לי איזה, אני צריך לסדר. אין לי איזה, עוד! בבית המים? רון, בוא לבוא, רון! בבית המים. אמור להיות שם המים. בוא, בוא, רון, בוא, קבל, קבל, על הקו, איתן! אמור באמצע! הנה, אתה מארגן! טוב, עזוב את זה אז. מה זה הכדורים האלה? תפס לי האצבע מהצילום לא צריך כזה, שים את המצלמה, תצלם, מה אתה עכשיו שובר את הידיים שלך בשביל הזה? מה, מהטלוויזיה אתה? תקח את הטיק טוק. דן, דן, טיפה שמאלה, דן. תופס כמה זמן עם הכדור? הלאה, יאללה, הלאה. אימא, תקה, דקה, תראו, תחבור. די, עובד. Okay, but then you have to stop.